זהבי עם הפנים לשער, מכניס את איגבור אורן, נבדל, איגבור! 1-1, נוסה איגבור ואירן זהבי מפרקים את ההגנה של הפועל תל אביב. היה ברור. היה ברור אחרי החילוף של גוטליב, אתה אומר. כן, הוא ביטל את הנבדל, אתה אומר שהוא רץ מולה, תסתכל. לא בטוח, אתה יודע, אתה לא עוד מזווית השנייה. אבל זה נראה... בפנים, את הסגירה שלו, היא לא במקום.